בואי, אם אתה גבר, בוא נלך קצת מכות. אני יואב בן 13 ששונא בנות. אחרי שיעור תנ"ך אני אראה לך מי יקר. כשאסיים איתך אני אביא את החבר'ה, נציין אותך חזק חזק, נראה אותך גבר. אחרי זה בוא נראה אם אתה שוב תקרא לי פאקינג גיי. כי אני המלך כמו בית"ר, אני מציין את אמא שלך מחר. אני הסיגמה אנדרוטי, אני שונא את רוני מכיתה ט', אז לך ותבכה לאבא ואמא, ננה בננה תחת של סימה.